כמה אתם מכירים את תולדות יהדות ארצות הברית, אבל שיקגו 1930, מדבר. מדבר, מבחינה רוחנית, מדבר. ניו יורק, Lower East Side, היה איזה משהו, שיקגו, כן, בדיוק הקפון, זהו. יהדות, הוא חיפש איזשהו כולל, איזה כולל, מאיפה כולל, מתי, ישירה. כאילו, היו קצת בתי כנסת מסורתיים, דברים כאלו, אבל לא רק, זה אתה... כאילו, הגעת לארץ ההתבוללות. ארץ הכסף. ארץ ה... ארץ ה... זהו. ארץ הלא. נכון, הקדוש ברוך הוא, אבל הם לא ידעים את זה. אז כמו שהוא נתן, הם יכולים לתת להם כוח? היה, יש מישהו, האדון לפני הכל, כתב אותו ורמן, האדון לפני הכל, קראתם פעם את הספר? הכל לאדון הכל. הכל לאדון הכל, על ורמן, על רב, על רב לא ורמן, הרמן, הרמן. רב הרמן היה אחד מיהודים חרדים שהגיעו בארצות הברית אחרי מלחמת העולם הראשון, לא, לפני, והוא כאילו מספר, הסיפור מספר את החיים שלו ואת הבדידות שלו. בתור רב חרדי שמגיע לניו יורק בתחילת המאה ה-20. קטסטרופה, קטסטרופה, קטסטרופה. יש שם פרק אחד מזעזע ופשוט עשה לי כאב לב שנשאר לי בחזה וקצת זמן אחרי שקראתי את זה. מסבר שכשהספינה התחילה להיכנס לנמל של ניו יורק, פסל החירות. הופיע, כאילו פתאום, אז כולם באו לסיפון של האונייה כדי לראות זה, ואיך שהם ראו את פסל החירות, האונייה הייתה מלאה במאות יהודים שברחו את מזרח אירופה, תחילת המאה, איך שהם ראו את זה, לקחו את החפצים שלהם, לקחו את הפקיד, טלית תפילין, וזרקו את זה אליי. חירות, הגענו לחירות, אנחנו... לי זה כואב, אתה יודע מה זה כואב? לא על זה שיהודי החליט להפסיק לעשות מצווה. זה צריך להיות, זה הכאב, לא, זה לא הכאב, וצערי, אני לא מספיק רוחני כדי שזה יהיה הכאב. זה כאב לי שהחיים שלהם היו כל כך קשים, שבסוף היהדות נהייתה אצלהם מועקה. כואבת. ולכן זה שאני יכול להשתחרר מזה, וואו. זה נותן לי פלשבק לסיפור שהיה לך קודם, שאמרת על אדוני אחד. זה לא רק אחד, זה גם אחיד. כמו הטקסט אומר, אחד יחיד ומיוחד. נכון. אבל כשאתה אומר שזה אדם שיהיה אותו דבר בכל מקום, זה לא שחור לבן, זה המון צבעים. יש בזה התמודדות יומיומית לאנשים, אולי כל החיים לפעמים. זה לא אותו דבר קופי. זה אומר ויכול להיות שאלה שזרקו, היה להם נפילה, ויכול להיות שאחר כך... נכון, זמי, אני, כמו שאמרתי קודם, אם מישהו יגיד לך, אתה, כן, אני לא, ועוד 6 חודשים תהיה שם, אני. עכשיו, אני לפעמים במצב רוח ומגיב, אבל אני. כמו שאמרתי, אשתי ניסתה לשנות אותי כמה שאפשר, ובסך מסוים אני הפסיקה. אני. זה כך. אז, ובזה אין לך ספק. אבל למרות זה יהיה מורכבות. אף אחד לא בא לעולם האמין, והרבה רבנים יכולים לפרוס כאילו להיות אחר זו בתשובה. מה? אף אחד לא יולד על מאמין. הוא למד לך להאמין גופרי, ואחר כך זו בתשובה. מי בא לעולם האמין? אז מה אתה אומר? אז מה אתה רוצה להגיד בזה? זה לא אומר שכולם יכולים לעשות שזה לא... זה לא אומר גם דתי. בטח, מה? בטח. איך זה בן אדם, הנה הרב אבו יצחק, הוא גדל בבית חילוני, שהוא מסתובב בקלטת. הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע מה זה תורה, הוא יודע שאנחנו גדלים בתורה. מה? הנה, גדל בבית חילוני, במשפחה חילונית. אורן, תכבד לה, אתה לא בגיד. הנה, בכלל, הוא נראה בגיד. חפו.